תודה רבה לידידי היקר, פרופסור אהרון גימני. כמעט 40 שנה עבדנו ביחד, ועובדים ביחד, ממשיכים לעבוד. פרופסור גימני, אתם צריכים לדעת, הוא גדול חוקרי תימן בדורנו. אין שני לו, צריך לדעת. ובנוסף לכל, כמו שאמרתי במושב הראשון, זה ההבדל בין חוקרי תולדות ישראל בדור הקודם, שכתבו על ספרד הנוצרית 600 עמודים בלי להזכיר שהם יהודים, ובין הדור שלנו שכותב 1,200 עמודים על ספרד הנוצרית, מתוכם 600 עוסקים בחכמי ספרד. זה ההבדל הגדול, ואני מקווה שהרמזים ברורים. נחזור לענייננו. הרב קוק ויהודי המזרח. בחרתי לפתוח בסיפור שנשמע משעשע, ואולי חלק מכם יודע אותו, אבל אני רוצה להראות גם מה אני יכול ללמוד מהסיפור הזה. והוא יוביל אותי ליחס של הרב קוק ליהדות המזרח, שלדעתי הוא נושא רחב יותר, שאני אסביר אותו גם בהמשך. ובכן, מי שיש לו את זה, אני צילקתי 50, לא שיערתי שלא רציתי לבזבז את הניירות של המכללה בימים טרופים שכאלה, אבל אני אקרא את זה גם בקול ואתאים את זה, ואני מקווה שיהיה לכם נחמד לשמוע בעקבות זה את ההרצאה שלי. העמוד הזה, שאני אקרא חלק ממנו, לקוח מהספר של מורי ורבי, גדול מורינו ורבינו, הרב רבי צבי יהודה הכהן קוק, שזכיתי ללמוד אצלו שנים רבות רבות. פרסמו ספר שלו, שהספר מורכב בעצם האיגרות שלו לכל מיני אישים. הקטע שישנו כאן לפנינו לקוח מאיגרת שהוא כתב לראש ישיבת מרכז הרב, הרב יעקב משה חרלה, בן זוגו שנים רבות בניהול ישיבת מרכז הרב, וגם היה, כדאי לומר, סגן הרב הראשי לארץ ישראל. בקטע הזה איגרת שכתב הרב צבי יהודה, ולכן זה משיח לפי תומו. בוא נשמע מה הוא אומר, נקרא, ואחרי זה ננתח. בוא נראה מה אפשר ללמוד ממקרה מעניין ביותר. אם אתם מסתכלים בקטע האחרון, בעמוד הראשון, בקטע האחרון, מדי כותבי אספר לו מעשה שהיה פה. הרב צבי יהודה מספר לרב חרלה מעשה שהיה ביפו. זה מתף רש עין ב' 1912. היה סיפור ביפו. מה קרה ביפו? אשר בוודאי לא ידע כבוד תורתו מזה. אתה לא צריך לדעת את זה. כנראה לא היית אז ביפו. כי הרב חרלה הכיר את הרב קוק ביפו. אף על פי שמעשים אחרים שכאלה היו מתפרסמים פרסום רב בהמון. היום כל דבר הולך למרשתת. הוא אומר לו, אם היו, זה היה קורה אצל אחרים, כל העולם היה יודע מזה. אבל אבא שלי איש צנוע. לפני 3 שבועות, במוצאי שבת קודש, תרומה כמדומה, הוא חושב שאז זה היה, באו בית ספרדים, זקן וצעיר. שני ספרדים הגיעו לרב קוק, אחד זקן, אחד צעיר. 60 שניות על המילה ספרדי בתקופת הרב קוק. רבותיי, זו מילה בשפה העברית שבדור ההוא, ב-1912, בתקופת המקרה, ספרדי למשל זה לא מערבי, ומערבי זה לא גורג'י. כל אחד יש לו את דת שלו, וגורג'י זה תימני ואשכנזי זה אשכנזי. ביפו היו, אני ספרתי, לפחות 27 קבוצות. 5,000 יהודים, 27 קבוצות, כמובן שהיו קבוצות גדולות והיו קבוצות קטנות. עוד נדבר בעניין הזה מיד. תראו מה קרה. באו בית ספרדים, זקן וצעיר, בבכי ובתחנונים, לפני כבוד קדושת אדוני מורי ורבי, כלומר באו לפני הרב קוק,
על בנו של הזקן ואחיו של הצעיר. יש להם בעיה, לא עם הצעיר שהגיע, אלא עם אח שלו, שהוא גם בן שלו, של הזקן, שנכנס בו רוח מגולגל. איך קוראים לזה היום? דיבור. כל מיני צורות יש לזה, לא ניכנס לזה. וזה כשנה הוא חולה בסירוגין מחודש לחודש. הוא משתמש ברופאים, וגם ברפואת נשים, נוכרים ונוכריות. בקיצר, כל הרפואות האלטרנטיביות. ואתה אומר שלא יניח לו שום רופא ורפואה שבעולם. עכשיו הוא אומר, כבר לא נשאר לו כלום. אתם יודעים שבסוף, אני אומר לך אם זה מניסיוני הרב, אני גם 40 שנה רב של קהילה, שבסוף, כשלא הולך שום דבר, מגיעים לרב. קודם אומרים שהרב לא יתערב בכלום. אתם מכירים את זה, נכון? הוא לא פסיכולוג, מה הוא יתערב בזה? הוא לא רופא, הוא לא משפטן. אבל כשקלו כל הקיצים, מגיעים לרב, וכמובן בוכים הרבה, ואחר כך הרב צריך לקחת סמרטוט ולנגב את הבית מהדמעות. וזה נשמע מצחיק, אבל זה עצוב מאוד. בקיצור, לא עזר כלום, והוא לא מוכן שום דבר, לא רופא ורפואה שבעולם, אלא שחכם אברהם כהן קוק יבוא אליו, והוא, או הרוח, צריך להגיד לו, לרב קוק, איזה דבר באוזנה, ואז לקולו ישמע, וכשיצווהו לרוח הנכנס בו לצאת ממנו, וירף ממנו וחיה. זאת אומרת, הוא אומר, כמובן שהרוח כאילו מדבר, אם יבוא חכם אברהם כהן קוק, שימו לב את המילה חכם, לא הרב קוק, הוא משתמש בלשון שלו, חכם יבוא חכם אברהם הכהן קוק אליו וידבר איתו, הוא רוצה להגיד לו משהו. מי רוצה להגיד לו? לא האיש, הרוח רוצה להגיד. ואז אם הרב קוק יצווה ללכת, הוא מוכן לשמוע. הוא ציווה להם לומר לו שגזר עליו שבלילה זה יהיה במנוחה ולא יצערהו, למחר יבוא אליו. אז רב קוק אמר, תגידו לאיש הזה, תדברו אל הרוח ותגידו לו, הלילה תן לו מנוחה. מחר יבוא חכם אברהם ויסדר את העסק. כפי פקודה זו הוא נח לחולה עד מחרתו. הם אמרו לו והוא לא הפריע. ואז ביום א' בצהריים, הלך אליו כבוד אדוני מורי ורבי, בדרך שאל אחי החולה איך יוכל לדבר איתו. ואם הוא יודע לשון הקודש, איזה שפה ידבר איתו? הספרדים מדברים לדינו, יידיש הם מדברים. זאת אומרת, הרוח, לכאורה, הוא מבין שהוא צריך לדבר לדינו. ועל זה השיב לו בשלילה, הוא אומר, אני לא יודע, כנראה שהוא ידע רק לדינו, עברית הוא לא ידע. וכי יתרגם לו ערבית, או, הוא יודע ערבית. גם זה אמר ששום איש לא הזכיר לו, זאת אומרת, עוד טענה יש, הוא לא יודע מי זה בכלל הרב קוק. וגם לא ידע מקודם את הרב קוק בכלל. אף אחד לא אמר לו ללכת להתרפא אצל הרב, הוא גם לא יודע מי זה בכלל. בבואו הביתה, כשהרב הגיע אליו הביתה, התרומם החולה מעט ממשכבו, באומרו, ברוך הבא סניור. פתאום הוא אומר לו, ברוך הבא סניור, איך הוא יודע עברית? הוא לא למד אצל בן יהודה, הרב לא אהב כל כך את בן יהודה. ולשאלה ששאלו, הרב קוק אני אומר, בלשון הקודש, ענה בלשון הקודש. וכן המשכה כל שיחתם בלשון הקודש. ובחזירתם חזר והעיד אחי שהוא אינו יודע מאז שום דיבור בלשון הקודש. ברגע שנגמרה הסצנה, הוא כבר שכח את העברית פתאום. מי זה הוא? הרוח כמובן. וכשאמר כבוד אדוני מורי שהוא מצווהו לצאת מתוך החולה ולעוזבהו, הודה לו על זה הרבה, ואמר שמרגיש שכעת הוא טוב לו. תראו, פעם ראשונה הלך אליו, היה נשמע שזה עבר חלק. כלומר, מה קרה? הרוח אמר, בסדר, אני עוזב. תראו מה שקרה, בעוד ימים אחדים. באו שוב בני משפחתו, עכשיו תקשיבו טוב, והביאו החכם בשי. אז פתאום אנחנו שומעים שיש ביפו חכם בשי. ועוד מהחכמים הספרדים, דפו. אז מה אנחנו שומעים? שיש עוד חכמים ספרדים פה, חוץ מהחכם בשי. מה הוא אומר? תסתכלו. והשתדל שיבוא שנתבעו לרב קוק, ביקשו ממנו שיבוא פעם שנייה. כי אחרי שהונח לו קצת,
חזר להתענות בעוצמת איסוריו הקודמים, זה לא עבד. אז הלך שנית וכמה אנשים איתו. וגם בפעם הזאת דיברו בלשון הקודש, ובפעם הזאת צעק עליו. מי צעק? הרוג. צעק עליו בקולות גדולים, ובגזרות חמורות, וחרמות, והשבעות, שיצא ממנו תרב ומיד, דרך בועל רגל שמאל. עד שאמר, אחר סירובים רבים, שתה ישמע לו, באמת, ויצא. אבל דווקא דרך עינו או דרך ראשו. וצעק בקול, דרך עינו, דרך ראשו. כלומר, הוא כאילו מייצג את הרוח, הוא צעק, אני אצא דרך העין או דרך הראש, לא אצא דרך הרגל. אבל הרב קוק חזר וצעק עליו בקולות גדולים ונוראים, כנ"ל, שיצא דווקא דרך המקום הנ"ל, הרגל, ולא יזיק לו מאומה מציתו, אל תפגע בגוף. ואחרי סירובים פרקס החולה בתנועות משונות איזו שעה קלה וצעק, אוי רגלי רגלי, ואז הוא נח לו. אחרי יום באו שוב לומר שהוא מתעונן על כאב רגלו, ואמר להם שזה יעבור במשך ימים אחדים. קיצור, זה הסיפור של הדיבוק, אני חושב שכולנו הבנו אותו, וחבל על הזמן. נשמע נחמד, דיבוק, בסדר. מה זה נוגע לנושא שלנו? כדאי ללמוד מכאן כמה עניינים מעניינים. הרב קוק, אשכנזי קלאסי, שבא מעולם אשכנזי. אני חושב שבאירופה הוא לא ראה אף עדה אחרת, אפילו ברנטגן. אבל מה הוא כן ראה שם? שם הוא ראה משכילים, ציונים, מתבוללים, כל מה שאתם רוצים. אבל כולם היו מהעדה אשכנזית. והוא ידע כשהוא בא ליפו, שהוא ייפגש איתם פה. ופה הייתה לו פגישה מאוד לא נעימה איתם. אבל הוא הבין שכשהוא יבוא ליפו, הוא יפגוש עוד אנשים. מה אנחנו רואים דבר מעניין? אם אפשר ללמוד משהו כאן, באופן טבעי רואים שאם מחפשים את הרב קוק לדיבוק, סימן שיש לו השפעה מעבר לכל העדות. כולם מכירים אותו. עכשיו שימו לב לדבר נוסף, החכם באשי. מי זה החכם באשי? מישהו לא ידוע? רבותיי, החכם באשי. הלא הוא הרב הגאון האדיר. בן ציון, מאיר, חי, עוזיאל. ופה בא סיפור מעניין שהרב קוק את ההיכרות שלו עם הרב עוזיאל פותח בהתקלות רבתי. לא בצורה נעימה. למה? הרב קוק יורד ביפו, כל הציבור מכבד אותו. גם העדות האשכנזיות, גם העדות הספרדיות והגורג'י, כל ה-22 המפלגות. כולם מכבדים אותו. ויפו זה מיקרו-קוסמוס של מדינת ישראל היום. רבותיי, ביפו היו כל המחלות שעברו על מדינת ישראל. הדבר הכי גרוע, יישוב ישן, יישוב חדש. הרב קוק עומד באמצע, וכרגיל, הוא רוצה להיות טוב עם כולם, וזה לא כל כך הולך. אבל מי שאיפה הייתה לו אהדה גדולה מאוד, כמובן בקהילה האשכנזית המסורתית, וגם בקהילה הספרדית, וזה אמר פרופסור גימני נכון, משום שהקהילה הספרדית, גם אלה שלא היו ממש דתיים, היו קרובים לדת המסורת. האשכנזים חתכו את כל הענפים. אל תשכחו, זה הימים של התפתחות הגימנסיה בתל אביב, הרצליה, שהיא מתחילה ביפו. הכל, כל המוסדות של היישוב ביפו. האויבים הכי גדולים של הרב קוק הם שמות מפורסמים. דוקטור מקמן כהן, מייסד הגימנסיה. כולם מכירים, אני אפילו נולדתי ברחוב שנקין בגבעתיים. שנקין. לא היה איש נעים כלפי הרב קוק. ועוד כהנה וכהנה. אבל הם מפתחים את היישוב. והם מצליחים להשתלט על יפו. והרב בבעיה. מה הוא יעשה? מצד אחד הוא ציוני, מצד שני הם מחללי שבת וכו', והוא מנסה תמיד בדרכו העדינה לנסות לקרב ולא להתרחק. אבל אני חוזר לסיפור. אנחנו רואים שיש חכם באשי, והחכם באשי בעצמו הולך לקרוא לרב קוק. מה פירוש הדבר? הרב עוזיאל, וזו הייתה גדולתו.
הרב עוזיאל מלבד העובדה שהוא היה גאון עולם, אבל כשהרב קוק לא הכיר אותו, הוא לא רצה חכם בשי. הרב קוק אמר, אני הרב של יפו, מה צריך חכם בשי? 1911, מתכנסת כל ועדת הקהילה ובוחרת את הרב עוזיאל נגד דעתו של הרב קוק. הוא לא מכיר את הרב עוזיאל, הוא לא יודע מי. הרב קוק לא רצה חכם בשי, ובסוף איכשהו, וגם כאן דבר מעניין, יש לו התקלות עם דמות חשובה נוספת שבא לפייס אותו, הרב יעקב מאיר, שאחר כך הופך לימים להיות השותף שלו בהקמת הרבנות הראשית לארץ ישראל. והרב מאיר ספג ממנו לא מעט, והם יושבים ביחד, ובסוף איכשהו הצליח לחלץ מהרב קוק הסכמה שבחצי שתיקה, שאוקיי, אז צריכים חכם בשי, אבל הוא מתנה שהחכם בשי לא יעסוק בענייני הדת. ענייני הדת זה הרב קוק. מה קרה? בחרו את הרב עוזיאל, היה ביניהם קצת בהתחלה מתחים גדולים, אבל, והרב עוזיאל רצה להתפטר. הוא הגיש התפטרות כעבור 3 שנה, 1912.5, כלומר ביולי 1912, הוא כבר מגיש התפטרות. כל האנטי דתיים מכריחים אותו לחזור, ומפייסים תוך כדי איומים את הרב קוק. ואז נוצר מין מצב ביניהם סביר, ונוצרה גם ידידות הייתה מקודם, אבל כיוון שהרב עוזיאל בא גם להיות רב, לא רק להיות עבור השלטונות, שזה מה שרצו הלא דתיים, נוצרה ביניהם ידידות, ולכן לא מפתיע הסיפור הזה. החכם בשי בא אל הרב קוק בעצמו לבקש, למה? כי אנושי ואישי הוא מאוד מעריך את הרב קוק, אבל באופן מעשי היו התקלויות, מה נעשה? והיו עוד כמה התקלויות, אבל בדרך כלל ההתייחסות ביניהם הייתה התייחסות מאוד טובה. אם אני רוצה לסכם את הדברים האלה, ובכל מה שקרה ביפו קרה אחר כך בירושלים בקצת יותר גדול, אם נסכם את ההתייחסות של הרב לחכמי המזרח בכמה מישורים, מישור אחד זה מה שדיברתי, המישור המעשי. עכשיו מה מסתבר? כולנו למדנו על הרב קוק ועל תקופת יפו ועל הפנקסים שלו, שאני יודע אותם כמעט בעל פה, אבל אף פעם לא התייחסתי לרקע של כל מה שקרה שם. עכשיו שאני קורא את הפנקסים וכל מה שקרה ביפו, אני מבין הרבה פעמים את הרעיונות שלו, מה הוא רוצה להגיד. בנקודה מאוד מעניינת, כמו שאמרתי, הרב קוק מגיע ליפו, לא מכיר את העדות בכלל, אבל כל העדות מכבדות אותו, כולל הלא דתיים. הם רואים בו אישיות יוצאת מן הכלל, והם אומרים את זה, אבל הם שונאים אותו, כי הוא עומד להם כמו עצם בגרון. עם רבנים רגילים אין להם בעיה, אבל הוא רב לא רגיל, אז מה עושים? לעומתם, חכמי המזרח שביפו, הם מאוד מאוד התקשרו עם הרב קוק. היה חכם גדול ביפו, בכלל בלתי ידוע, ואני חושב שאם נוצר הכנס הזה רק לשם הדבר הזה, כבר היה שווה את הכל. היה ביפו יהודי, ודרך אגב, אני חיפשתי רבנים, בהתחלה לא מצאתי רבנים ספרדים, אשכנזים גם ביפו, חוץ מרב אחד שהיה ידוע. לאט לאט הצטבר אצלי חומר רב, מצאתי ביפו איזה 6 או 7, עד עכשיו, וכבר אני יודע על עוד אחד בינתיים, שאני לא יודע עליו כלום, אז אני לא אדבר עליו בינתיים. אבל זה פשוט מחקר שהולך ומתפתח. היה חכם ביפו בשם הרב יוסף ערבץ, ירושלמי במקורו. אתם יודעים שכל הרבנים בחיפה הגיעו מירושלים בדרך כלל לחיים במושבות, והוא היה, הוא בכלל לא רצה לבוא ליפו, אבל הוא התבגר והיה לו בן בנקאי ביפו. אז אתם יודעים, כמו שקורה לפעמים בימינו, היה את כלי בשכונה אחד, היה לו וילה גדולה, הגיע לגיל 60, אמר, אופה, עוד מעט אני בפנסיה, עזוב וילה גדולה, מי יחזיק את זה? נלך לגור על יד הילד שלי. מוכר לנו עד עצם היום הזה. ואז הוא בא ליפו, הוא הגיע ליפו ב-1903, שנה לפני הרב קוק. איך שמגיע הרב קוק, הם הופכים להיות ידידי נפש. יש לנו לא הרבה עדויות על הנושא הזה, אבל בעדויות שיש לנו, הוא מעריך את הרב קוק, אוהב את הרב קוק אהבת מוות, והרב קוק, מה זה מרעיף עליו, אני לא אקרא לכם כאן.
כלומר, ולמה? שימו לב למה. לרב קוק יש מדיניות, ואני חושב שזה הדבר המרכזי שאני רוצה לומר. היחס לספרדים נגזר ממדיניות אחת ברורה של הרב קוק. ואנחנו רואים אותה מהרגע שהוא מתחיל את הפעילות ביפו, עד שלא עלינו נפטר בסוף בירושלים. המדיניות היא, אל תיטוש תורת אמך. המדיניות היא, פעם אני עשיתי את זה, עכשיו אבל הוא כל כך נחמד שזה לא, אני לא מתחתן. בקיצור, מה אני רוצה לומר? שימו לב, זה דבר מעניין. מה שרציתי להגיד, הנקודה המרכזית, אל תיטוש תורת אמך. רבותיי, זה גם מאוד אקטואלי לימינו, אני אסביר את זה. מה זה אל תיטוש תורת אמך? הרב אומר, כל עדה הביאה את המורשת. זה כמו שבטים. והוא שואל, למה היו 12 שבטים? מה היה צריך ש... הוא אומר, כל שבט יש לו תרומה. לכן הוא כל הזמן התנגד לשנות מנהגים. אתם יודעים מי היה נגדו בעניין הזה? ויש ביניהם חילופי מכתבים דווקא מאוד אוהדים אחד את השני. הרב עוזיאל, הזכירו אותו מקודם כל היום. הרב עוזיאל אומר במילים פשוטות, חבר'ה, עזבו, הגענו לגאולה, מה אתם משחקים משחקים? כולם ביחד. הרב קוק אומר, סליחה, אל תיטוש תורת אמך. פנה אליו יהודי בשם החכם אהרון, תימני מירושלים, תכף אני אתייחס לעניין התימני ובזה אני אגמור. פנה אליו יהודי תימני, הם יכולים להתפלל עם ספרדים, לא עם אשכנזים. אמר לו הרב קוק, לא, אתה תתפלל עם תימנים. למה? יש לך את ההגייה שלך, וכמו שאמר פרופסור גימני, הוא אהב את התימנים, הייתה לו מין רומנטיקה כזו שהתימנים מייצגים את השפה של דוד המלך. יש להם לשון, הגיות, הוא כותב בתשובה לרב עוזיאל, לא למישהו אחר. הוא כותב בתשובה, יש להם הפסקה בין התנועות. הם יודעים במנגינה, נכון, הכל הם כותבים. לרב עוזיאל הוא כותב את זה, לא למישהו אחר. בקיצור, אל תיטוש תורת אמך, זה הקו שלו. אבל הוא אומר, מה זה אל תיטוש תורת אמך? אתה מתפלל בתפילה שלך, כשאתה יוצא, אנחנו חוזרים להיות חברים. לא קשור, אבל יותר מזה. הוא טען שההשפעה התרבותית היפה על הגאולה תהיה כאשר כל שבט תורם את שלו, אז תהיה הפריה הדדית. ולכן, למה לעזוב? למה שתימני יעזוב את המסגרת שלו? למה שמערבי יפסיק לדבר מוגרבי? אתם יודעים דבר מעניין? לא מצאתי בכל כתבי הרב קוק, ואני מוכן שיתקנו אותי, שבח ממשי לשפה העברית. אתה שואל את עצמך, מה זה? אתם יודעים שהרב קוק ירד ביפו מהאונייה, אז שיבחו אותו כולם, על מה? שהוא נאם את הנאום לפני כל תושבי יפו, הוא נאם בעברית. אז כל העיתונים בכלל לא הקשיבו מה הוא אמר. אבל כתבו, הרב קוק גאוננו מורנו רבנו, דיבר עברית. רב מדבר עברית פתאום. בקיצור, במילים פשוטות, מה שאני רוצה לומר, זאת הנגזרת המרכזית שלו. וזה היחס הכללי שלו, לא רק לספרדים, לאשכנזים ולגורג'ים ולכל 27 מפלגות שהיו ביפו ואחר כך במדינת ישראל. ועניין אחרון זה כיוון שפרופסור גימני, אמרתי, הוא מומחה גדול לתימנים, אז יש פרשייה אחת שחקר אותה פרופסור עצבי ובעקבותיו תלמידו פרופסור גימני, זה הפרשייה של שליחותו של שמואל יבניאלי לתימן. 1911 הוא יוצא לתימן. מה הכי מעניין? הוא יוצא לתימן עם מכתב של הרב קוק, שהוא מצולם במאמר של פרופסור גימני. למה? בדיוק, למה הוא יוצא לתימן פתאום? המשרד הארצי ישראלי ביפו, זה היינו קוראים לזה בלשון ימינו, מזכירות של ההסתדרות הציונית, רצו לעלות יהודים מתימן, כי הם רואים, וזה אמר פרופסור גימני, ראו שהתימנים מתחרים עם הערבים בעבודה. הם יודעים לעבוד כמו שצריך, וגם מזה דרך אגב מתלהב בין היתר הרב קוק. הם לא אוכלים מלא. בדיוק. לא, לא, אבל לא מי אוכל מתלהב, לא מה... לא מקובנה. הוא התלהב ממשהו אחר לגמרי. הוא התלהב, הוא אומר, הם פועלים יהודים, שהוא אומר שמתפללים שלוש פעמים ביום. זה הרעיון, ובציבור. והוא אומר, נכון, הוא אומר, הם אוהבים את ארץ ישראל. זה היה משקל מבחינתו, זה לא סתם חיבה, מבחינתו זה המשקל נגד ליישוב החדש. אבל למרות הכל, התימנים הם
אבל אני רוצה לומר לכם משהו, השליחות שלי, אביאלי, נועדה בכלל מבחינת הציונים לחפש פועלים, להביא פועלים יהודים לארץ. אבל הם פחדו שהטורקים כאן לא ייתנו לו אישור ללכת ולחזור. אז מה שעשו, לקחו את הרב קוק, עשו את זה יפה. הציונים היו חכמים. הם בנו, בנו ועדה, אתם יודעים, הכל דבר, אפשר לעשות עם ועדה. בנו ועדה של שישה אנשים, היו חמישה חילונים. אחד דתי. נהיה דתי, הרב קוק, עשו אותו ליושב ראש הוועדה. ואז באו אמרו לו, תשמע, הסבירו לו את הרעיון, הוא אמר על המקום. אתם לא תאמינו, צ'יק צ'אק כתב 26 שאלות לחכמי תימן. והוא יוצא יבנאלי, אלעזר בן יוסף, נכון כך קוראים לו. הוא הופך להיות אליעזר בן יוסף, הולך בתימן 4 חודשים, מקבל מכתבים מחכמי תימן, הוא כותב פרופסור גימני מ-12 קהילות. תחשבו, זה בערך איזה 40 רבנים חשובים, הכי חשובים בתימן. רבותיי, ובתוכם, מורי קאפח, הסבא של הרב קאפח. אוקיי, רבותיי, שימו לב למה אני מספר את זה. כי אנחנו קוראים את המכתבים שלהם, את התשובות שלהם, קוראים איך הם מכתירים את הרב קוק. רבותיי, עמוד הימיני, פטיש החזק, נר המערבי, כל התארים שאתם מכירים. אל מי? כאילו הרמונים לא. הרי הוא מספר להם שהם צריכים לענות לרב קוק. רבותיי, הרב קוק חוטף שם משהו כמו 40 שבחים. ספרתי בערך 40 שבחים. שגם אין יותר, נגמרו השבחים אחרי זה. למה? כותב פרופסור גימני, וזה נכון, שמעבר לשליחות עצמה, השמועה לרב קוק הגיעה עד תימן. מה שאני רוצה לומר, בזה אני רוצה לסיים. היחס לחכמי המזרח הוא כמו היחס למזרח עצמו וכמו היחס למערב. ובחילופי המכתבים ובמכתבים שהרב כותב לחכמי ספרד, כל התארים הגדולים שהוא נותן לחכמי אשכנז ישנם גם אצל חכמי ספרד. יותר מזה, אני חושב שמצאתי בכל התארים של הרב קוק, התארים הכי טובים שהוא נתן זה אותה איגרת שהזכרתי לרב עוזיאל. רבותיי, נסיים בזה שהסיפור של הרב קוק והמזרח צריך להיבחן מכמה נקודות מבט שחלקן הזכרתי. אמרתי, רמזתי בהתחלה, וביניהן למשל, שאתה קורא את התשובות של הרב קוק, וזה לא, זה מה שלא ידע לעשות יצחק בר ואנשי דורו. כשאתה קורא את התשובות של הרב קוק, רבותיי, קראנו את התשובות. אני שאלתי את עצמי, האם יש התייחסות בתשובות לחכמי מזרח? מה שדיבר בבוקר פרופסור ברקוביץ'. ומצאתי דבר מעניין, שכשהוא כותב לספרדים, הוא כותב, משתמש בספרות של חכמי המזרח. כשהוא עוסק עם אשכנזים, אז הוא עסוק עם אשכנזים, את הבית מאיר ואת הבריסק והכל. תופעה מאוד מעניינת שצריכה להיבחן. ורציתי לסיים בתודה רבה, המחקר שלי נתמך על ידי בית הרב קוק, שעושה עבודה גדולה, ובראשם מרצה שלנו במכללת אורות, הרב דוקטור יצחק ארי שביט. תודה רבה לכם.